נמאס לכם להרגיש מדוקדכים, אבל אתם עדיין רוצים לקום עם חיוך. הסרטון הזה בשבילכם. כל יום הוא התחלה חדשה, פרק חדש שמחכה להיכתב. תבחרו למלא אותו בשמחה ובאופטימיות. כשאתם מתעוררים, קחו רגע להודות על מה שיש לכם. תרגישו את אור השמש בליבכם, גם עם השמיים אפורים. תאמינו בכוחה של החשיבה החיובית ובעוצמתה של האמונה. תבטחו באלוהים שיש לו תוכנית בשבילכם, ותחליטו לחבק כל רגע עם חיוך. אושר הוא לא רק תחושה, זו בחירה. אז כשאנחנו נכנסים לשנה החדשה, בואו ניקח על עצמנו לחשוב חיובי. בואו נאמין שהכל יהיה בסדר, כי כשבוחרים באושר, בוחרים בכוח. וזו, חברים יקרים, הדרך הטובה ביותר להתחיל את היום שלכם. תישארו שמחים, תישארו חיוביים, ותזכרו, הכל יהיה בסדר.